נותן בגד כזה או אחר, ראיתי בזה סימן למהלך מעניין, שמעניין לחקור אותו. רגע, זה אומר שניתן לקחת חלקי בד כאלה, או בואי נגיד לשים בבגד חלקים מהבד שאילנה פיתחה, כדי להפוך אותו ליותר שימושי, או בואי נגיד ליותר נעים לסביבה. בהחלט, כן, אפשר להסתכל על זה ככה. כשהסביבה האנושית היא בדרך כלל האף. נכון. כלומר, משתמשים על זה כאף. אוקיי. נכון, לגמרי. הייתה איזושהי שאלת מחקר סביב העניין הזה? בהחלט. כן. מה היא הייתה? אנחנו התחלנו את המחקר במטרה לייצר בד אנטי-בקטריאלי, אבל לא לקחנו בחשבון שאנשים גם ירצו לצרוך בד שהוא יפה. וכאן כשציפינו בד בחלקיקים אקטיביים, ראינו שהצבע של הבד משתנה לצבע חום, שזה פחות אטרקטיבי מבחינה עיצובית. אז אחד השאלות של המחקר הזה הייתה בעצם לנסות ולהקנות צבעים שונים על גבי הציפוי, ועדיין לשמור על התכונות האנטי-בקטריאליות של הבד. וכאן בעצם נכנסה אורית עם רעיונות. עם הרעיונות המשוגעים של שינקר, אורית? כן, לחלוטין, כי זה תחום שהוא כאילו תחום שהוא סוג של משני למה שאני מתעסקת בו כמעצבת. אז אני